אז שלום לכולם. מה שלומכם, ילדים? איזה כיף שהצטרפתם עלינו. שמי רס"ר מיכל אורן, אני מפקדת הבק אופיס במוקד 105, ונמצאת איתי... מלכי, שמי מלכי כץ. אני מפקחת בשירות הפסיכולוגיה הייעוצי של משרד החינוך, ואני נציגה של משרד החינוך במוקד 105. והיום נושא השיעור שלנו זה מתחברים על בטוח. אז ככה להתחלה. הרשת מאפשרת לנו להתחבר. יש לנו איזו שאלה קטנה אליהם, לא מלכי? כן. מי מכם מדבר עם חברים ברשת? מי מכם שומר על קשר עם המשפחה ברשת? מי מכם לומד ברשת? מי מכם ממשיך להיות בחוגים ברשת? נכון, אני רק אגיד על השאלות הקודמות. רגע, לא, אנחנו נחזור... נכון. אנחנו מדברות עם חברים ברשת, אני בטוחה שגם אתם. אנחנו שומרים על קשר עם המשפחה. אצלי זה המשפוחס, המשפחה האלופה, כל מיני שמות שנותנים בוואטסאפ למשפחות. לומדים ברשת? זה שאלה בכלל. ומי שהיה בחוגים, חלקם גם ממשיכים להיות בחוגים ברשת. אתה, זה מעניין להיות בחוג ברשת. נכון. זה בהחלט משנה את התמונה. ואת יודעת, אני חושבת על זה גם שאפילו זה היה לפני הקורונה, לא? או שבקורונה זה קצת התגבר? חוגים ברשת? השתנה קצת העולם, אה? השתנה העולם, לגמרי, לגמרי. כלומר, הרשת תופסת מקום מאוד משמעותי בחיים של כולנו. תראו, פעם היינו לוקחים את הכדור, הולכים לשחק כדורגל, כדורסל במגרש, היינו רואים עם מי אנחנו משחקים, חבר'ה שלנו מהבית ספר, מהשכונה. היום אנחנו, איפה אנחנו משחקים? איפה כולכם משחקים? בעיקר. משחקי רשת. ברשת. נכון. אז מה עוד אנחנו עושים ברשת? בואו נראה רגע מה עוד אנחנו עושים ברשת. מה היא מאפשרת לנו לעשות? תראו, לבשל ביחד. קשר עם ההורים שלנו, כמובן, דיברנו על זה, עם המשפחה המורחבת, לשחק ברשת, גם על זה דיברנו, לעשות ספורט. אני מזייפת פה קצת, אבל ללמוד, מה עוד? נמשיך, גם על זה דיברנו. לשמור על קשר עם חברים, לעשות קניות, לאסוף מידע. וגם הרשת אפשרה לנו אפילו לעזור לסבא וסבתא, ללמד אותם איך להיות בזום, נכון? כלומר, הרבה דברים טובים קורים ברשת, היא מאפשרת לנו להתחבר. אנחנו ברשת כותבים, שולחים תמונות, משתמשים באימוג'ים. כמה משתמשים באימוג'ים? בואו נשאל אתכם, מה אחוז האנשים? גם הילדים, גם המבוגרים, שמשתמשים באימוג'ים. רגע, אבל איפה השעון שלנו? הנה הוא, יש לנו חצי דקה לענות על השאלה הזאת. אם אתם בזום, אתם יכולים לכתוב בצ'אט, להצביע, אם אתם יודעים איך להצביע בזום. אז כמעט כולם, התשובה השנייה, חלק גדול, מחצית מהאנשים משתמשים באימוג'ים, או יחסית מעט. מה אתם אומרים? יש לכם קצת זמן לחשוב על זה. למה השעון שלנו עצר? הנה הוא המשיך. הוא המשיך. מיכל, יש לך תימור? אני מאמרת, אבל נראה לי ניתן להם ככה את הזכות לחשוב. אוקיי, הנה. שאלה מאתגרת, אבל. 4, 3, 2, 1. אוקיי. אז התשובה הנכונה, 1. 97% כמעט כולם משתמשים באימוג'ים. ואיזה אימוג'י הכי נפוץ? כלומר, לא, אנחנו נעבור, איך עוברים עכשיו? פה, הנה. האימוג'י הכי נפוץ בעולם, בואו נראה מה אתם אומרים. האימוג'י ששולח נשיקה, או אימוג'י עם עיני לבבות, או אימוג'י בוכה מצחוק, ואחרון, אימוג'י קורץ. נראה לי יש לי אימור, אבל מעניין. זה מאוד מעניין, כי אנחנו באמת, תסתכלו רגע על ה... לא עכשיו אולי, אבל על ההתכתבויות שלכם בוואטסאפ, תראו מה אתם שולחים הכי הרבה. הנה, תכף נגמר לנו הזמן, והאימוג'י הבוכה מצחוק, מספר 3, זה האימוג'י הכי נפוץ בעולם. ואתם יודעים, זה לא שאלה, אני אגיד לכם, אני אגלה לכם כמה פעמים ביום שולחים אותו, 6 מיליארד פעמים ביום. וואו. לא מיליון. אתם יודעים כמה מיליונים יש במיליארד אחד? 1,000. אז 6 מיליארד פעמים ביום, האימוג'י בוכה מצחוק.
אז באמת ראינו שהרשת באמת מאפשרת לנו להתחבר, מאפשרת לנו לעשות המון דברים ביחד, לחוד. אנחנו שולחים תמונות, אנחנו שולחים סרטונים, אנחנו שולחים המון המון אימוג'ים. את יודעת, מלכי, אני אפילו את האנגלית שלי שיפרתי בגלל הרשת החברתית. בזכות. בזכות, ברור. כי אנחנו מנהלים קשרי חברויות עם אנשים שיושבים אלפי קילומטרים מאיתנו. נכון. בכל העולם. שאנחנו מכירים אותם, אבל. כן. אז תראו, אז התחלנו לדבר על זה שהרשת, יש בה המון המון דברים טובים, אבל אם אני לא מתנהל באופן בטוח, אני עלול להיות חשוף גם למצבי פגיעה וסיכון. מיכל, בואי תספרי קצת על המצבים. בשמחה, מלכי. אז באמת, יש לנו מגוון של פגיעות שאנחנו יכולים להיחשף עליהן לרשת לצערנו. אנחנו כמובן, עניין הבריונות ברשת והשיימינג, כמה קל היום לשלוח מילה, לשלוח תמונה מביכה, לעשות איזה סטיקר לא נעים. בלי לחשוב. בלי לחשוב, כי אנחנו לא מתייחסים, זה היה עוד איזושהי פעולה שאנחנו עושים ביום. הפצת תכנים, סרטונים, תמונות, מלל. אני לא רק מדברת אפילו על הפוגעני, גם אפילו סרטונים מיניים. אנחנו חשופים וחושפים את עצמנו בלי לחשוב פעמיים. כל עניין החדירה לפרטיות, הרי אני הפרטי שלי, למה אני צריך לחשוף את עצמי לכולם? אבל אם אני לא מקבל לייק או איזה צפייה בטיק טוק, אז אני לא מקובל, ופה בדיוק נכנסת החדירה לפרטיות. סחיטה, איומים והטרדות, חשיפת יתר למסכים. מלכי, את יודעת כמה בממוצע ביום בני הנוער יושבים מול המסך? אני חושבת בטח בסביבות השש שעות בממוצע ביום, בטח ובטח עם הקורונה היום. כן, ו... אבל שש שעות זה כאילו בשעות הפנאי. כן, בשעות הפנאי, בלי בכלל הלימודים. נכון. זה לא לקחנו אפילו בחשבון. נכון. וכמובן פריצה למחשב. ומלכי, את יודעת שאפילו גניבת משתמש זאת סכנה ואפילו יכול להגיע לעבירה פלילית? ברור. זה, את יודעת, אני חושבת שלא הרבה יודעים את זה לצערי. כי כולנו היום נותנים את המשתמש ואת הסיסמה בלי לחשוב פעמיים. נכון. ואז אנחנו נפגעים. ולפעמים מבטיחים לי הבטחות ואומרים, אני אתן לך כך וכך ובוא תיתן לי את זה, ואז אני נותן, אבל לא מקבל כלום. לא מקבל כלום. ולכן צריך לשים לב לכל המצבים האלה שציינו פה בפניכם. תראו, אנחנו רוצות רגע לדבר על מה יכול להגביר את המצבי סיכון ברשת. חשוב לנו שתהיו מודעים לדברים שאנחנו יכולות להגיד לכם, כדי שתבינו שאם אני מודע להם, אז אני יכול למנוע את הסיכון שלי ברשת, אוקיי? אז קודם כל האנונימיות. אנונימי זה מישהו שאני לא יודע מי הוא, אני לא מכיר אותו. ואני מדבר או משחק עם מישהו שאני לא מכיר, אני לא יודע מי הוא. מהצד השני, גם מישהו ההוא, שהוא חושב שהוא אנונימי ואי אפשר לזהות אותו, יכול להגיד דברים שיפגעו בי. דברים שהוא לא היה אומר אותם פנים מול פנים, אוקיי? היעדר קשר עין. כשאני אומרת משהו ואני רואה את מיכל איתי, אני רואה שהיא מחייכת, אני יכולה לראות מה, אם אני אומרת פגע בה, אם היא עצובה או לא עצובה. ברשת, הרבה פעמים אני לא יכולה לדעת איך מי שפניתי לה והרגיש. אוקיי? ואז זה מעלה את הסיכון, ואני יכולה להגיד משהו, ואני אחשוב שהוא סבבה, ומישהו אחר נורא יעליב אותו, ואני לא יודע. תפוצה רחבה. אני לא צריכה להסביר לכם, אתם יודעים, שבלחיצת כפתור ברשת, בטלפון החכם, אני מגיעה לכל כך הרבה אנשים, והאנשים האלה מגיעים לעוד אנשים ועוד אנשים, אז הפגיעה היא הרבה יותר רחבה. זה לא שעברתי בבית ספר במסדרון, ואמרתי למישהו משהו, ובזה זה נגמר. זה הרבה יותר רחב מזה. משך הפגיעה. הפגיעה, שוב, היא מתמשכת 24/7. כלומר, זה יכול להיות בבוקר וב-10 וב-12 וב-1 בלילה. מתי שאני רוצה, כי כולנו מסתובבים עם הטלפונים החכמים ורואים את הפגיעה, ויכולה באמת להיות, להתמשך כל היממה. ועוד דבר שרובכם לא יודעים, זה שמה שעולה לרשת בסוף, נשאר שם. נשאר ברשת. גם אם חשבתי שמרחקתי, אוקיי? תראו, יש לכם פה ארבעה סוגי פגיעות שנפוצות ברשת בקרב ילדים ובני נוער. אחד זה התחזות, השני, לא הפעלתי את השעון הפעם, אבל לא נורא, יאללה. התחזות, בריונות ושיימינג,
גניבת זהות ופריצה למשחקי רשת. מה לדעתכם הפגיעה שאנחנו רואים אותה הכי הרבה בקרב ילדים? תחשבו, תכתבו בצ'אט, בזום. איזו שאלה מאתגרת. ואנחנו בתוך מוקד 105 שחשופים לפגיעות של ילדים ברשת, יכולים להגיד לכם שהתשובה הנכונה היא תשובה 2. בריונות ושיימינג. זו הפגיעה הנפוצה מבין הפגיעות האלה. יש עוד פגיעות שאנחנו לא נדבר עליהן כרגע. אוקיי? ואנחנו רוצות לספר לכם על אירוע שהגיע למוקד. אירוע של בריונות, של שיימינג, זה היה יותר שיימינג. כן. מיכל, אולי את תספרי? לא? הנה. אוקיי. אז את יודעת, מלכי, ככה באמת, בכל האירועים שאנחנו מקבלים במוקד 105, סיפור אחד מאוד נגע לליבנו. סיפור באמת של שיימינג ובריונות קשה. היה לנו את גיל. גיל הייתה לחברה שקוראים לה ניני. והם היו חברות במשחקי רשת, את יודעת, הם היו ככה משתפות אחת את השנייה ונותנות אחת לשנייה עזרה. ואז היה איזה יום אחד שגיל החליטה שהיא לא משתפת את ניני במשחק. וניני נורא נעלבה. אבל את יודעת מה היא עשתה? גלי, זה גלי, נכון, לא גיל, גלי. לא, אבל אנחנו גם שינינו את השמות, כי לא נביא את השמות אמיתיים. נכון, אז גלי באמת, בגלל שהיא כל כך נעלבה מניני, מה היא עשתה? באחד מהפעמים שהם שיחקו, היא צילמה אותה, בלי ידיעתה של ניני. אבל... בסדר, האירוע קצת התבלבל לנו, כי אנחנו קצת ניסינו לשנות פרטים, כדי שלא תצליחו לזהות אף אחד. אז אולי נכניס את הסטיקר שהיה הרבה יותר פוגעני ממה שלא רצינו להכניס את הסטיקר האמיתי. וכמו שאתם רואים, את יכולה להמשיך, מיכל. אז באמת, כמו שמלכי אמרה, זה נורא מבלבל, כי באמת אנחנו ניסינו לשמור ככה על הזהות של הילדות. אבל באמת, מה שאמרתי, שגלי צולמה ללא ידיעתה, וניני הפכה את התמונה לסטיקר מאוד פוגעני. אתם יכולים לראות פה את הסטיקר. מאוד לא נעים שככה עושים דבר כזה. ומה שניני עשתה, היא הפיצה את הסטיקר בקבוצת הוואטסאפ של הכיתה. וזה לא נעים. כי כמו שאמרנו, מה שעולה לרשת לא יורד. וגם אם זה לא נראה לנו כזה סיפור, וזה לא תמונה מינית אולי, אבל זה עדיין פוגע, וזה עדיין לא נעים. בסטיקר המקורי גם אם את זוכרת, מיכל, כי את התחלת לטפל באירוע בהתחלה, כן. היה שם גם עוד כמה דברים לא יפים ואפילו מגילים של זבל. כן. אנחנו החלטנו לחסוך מכם את זה הפעם. אבל כמו שמיכל אומרת, היא התנהגה מאוד לא חברי. לא חברי ולא נעים. ואת יודעת, במצבים כאלה, מלכי, תמיד אני אומרת, מה אם אנחנו היינו בצד ההפוך? איך ניני הייתה מרגישה אם זה היה קורה לה? או בכל סיטואציה אחרת שיכולה להיות בפגיעה ברשת? מה אנחנו היינו מרגישים אם היו עושים את זה לנו? נכון. איך אתם חושבים שגל הרגישה אחרי שהסטיקר הופץ? לא רואים פה את הסימן שאלה בסוף, נראה כמו צ'ופצ'יק, אבל זה סימן שאלה. מה אתם חושבים? בטוח היא נעלבה. אנחנו יודעים להגיד לכם שהיא מאוד נעלבה, היא הייתה מאוד עצובה, והיה לה ממש... פדיחה שכל הכיתה רואה את הסטיקר הזה והיא קוראת לה חברה זבל. לא נעים בכלל. ממש לא. ומה אתם חושבים שגל צריכה לעשות במצב כזה? בואו, באמת, קצת אולי תדברו על זה בצ'אט. מה האפשרויות? מישהו מפיץ עליי סטיקר פוגעני, באמת אולי יותר פוגעני, אנחנו קצת חסכנו מכם. מה אני יכול לעשות? אני יכול לפנות לניני ולהגיד לה למחוק, נכון? אני יכול לדבר עם ההורים שלי. אני יכול לצאת מהקבוצה, זו גם אפשרות. אני יכולה לפנות למחנכת, עוד אפשרות, ויכול להיות שגם לכם יש רעיונות אפילו יותר טובים ומקוריים. במקרה של גל, גל פנתה להורים שלה והם החליטו לפנות אלינו. אבל מה אתם חושבים שבאמת היה יכול לחזק את גל? או מעבר לזה שהיא פנתה לעזרה ופנייה לעזרה, זה דבר מאוד מאוד מחזק.
כי פנייה לעזרה זה עדות לזה שיש לי כוח, והנה אני יכול להתמודד עם הסיטואציה הזאת. מה עוד היה יכול לחזק את גל? בואו נראה את הרעיונות שלכם. תנו לנו ככה רעיונות טובים, שנדע גם אנחנו לפעם הבאה. נכון. ואני יכולה להגיד לכם שמה שחיזק את גל, היא אמרה שהיו שתי חברות שכתבו בקבוצה לניני, שזה ממש לא יפה מה שהיא עשתה. ואימא של גל דיברה עם אימא של ניני וביקשה ממנה להסיר את הסרטון, את השיחה, את הסטיקר, זה היה. זה אבל אחר כך באמת באחרי התערבות שלנו והנחיה שלנו. אבל שני דברים מאוד משמעותיים שעולים פה, זה באמת, האחד זה לפנות למישהו מבוגר, והדבר השני זה באמת שהחברים שלי, החברות, תומכות בי ועוזרות לי. אוקיי? אני חושבת, מיכל, שאחד הדברים שאנחנו לא אמרנו פה, זה לא עבירה פלילית, אבל בהחלט זה משהו מאוד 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 פוגע. אבל הרבה פעמים אני יכול לעשות משהו בצחוק, שבקלות רבה מאוד זה מתפתח יכול להתפתח לעבירה פלילית. אני יכול לשלוח תמונה שיש לה איזשהו אופי מיני, ואנחנו יודעים שתמונה שמתמקדת במיניות היא עבירה פלילית. נכון. עבירה פלילית. אבל את יודעת, לא, זה לא חייב להיות עבירה פלילית, מלכי, בשביל שאני אפגע. ברור. גם כאן הסטיקר הפוגעני הוא מאוד מאוד פוגע, לא סתם קוראים לו סטיקר פוגעני. נכון. וזה באמת לא נעים, והיופי ב-105 זה שהוא לא מטפל רק בעבירות פליליות. הוא לגמרי. מטפל גם במעבר. נכון, אנחנו תכף נדבר על 105. מיכל תרחיב על 105. אני פשוט מתלבטת, אנחנו נספר להם מה זה עבירה פלילית. שוב, את יודעת, דיברנו בחלק הקודם על כי ככה אמרנו את זה כמה פעמים, מה זאת עבירה פלילית, עבירה פלילית. בואי נסביר להם מה זאת באמת עבירה פלילית. את יודעת, עבירה פלילית זאת בעצם מעשה או מחדל אסור על פי חוק. כל פעולה נחשבת לעבירה בעולם הפיזי, נחשבת לעבירה גם כאשר היא מבוצעת ברשת באמצעות מכשירים דיגיטליים. רגע, מיכל, אז אם גניבה בעולם הפיזי אסור לגנוב, אז גם אסור לגנוב ברשת. חד משמעית, מלכי. אוקיי. בדיוק. את צודקת אוקיי. לגמרי. ואת יודעת יותר מזה, גם אם לא ביצעתי את העבירה בעצמי, אבל הייתי שותפה לזה, או לא פעלתי למניעה שלה, אני בעצם גם שותפה לעבירה. את יודעת איפה אנחנו רואים את זה הרבה? בהפצת סרטונים. זה... או תמונות. או תמונות. לגמרי. אני שותף לעברה, גם אם אני לא המפיץ הראשון. כלומר, אם אני בקבוצת וואטסאפ, ומישהו מפיץ שם איזה תמונה מינית של מישהו, ואני לא עשיתי עם זה שום דבר, אני שותף לעברה. חד משמעית. אוקיי. בטח ובטח, כשאני חלק מהקבוצה, והכי גרוע, אם אני ממשיך להעביר אותה. את יודעת, ככה, אנחנו עכשיו מדברים פה עם ילדים, בני נוער, ומה בעצם, ממתי יש לי אחריות פלילית? ממתי אני יכול לשאת בעונש? אז את יודעת, מלכי, מגיל 12 ומעלה, החוק קובע כי מבצע העבירה יכול לשאת באחריות פלילית לביצועה ולשאת בעונש בגינה. העבירה תטופל על ידי המשטרה, ומגיל 12 עד 18 החקירה מתבצעת ביחידות הנוער. ממש חוקרים מיוחדים בשביל זה. וכשמנוהל תיק חקירה על ידי יחידת הנוער ומועבר לתביעה, אפשר להגיש כתב אישום בבית משפט לנוער במקרה הצורך. אז תני לי רגע להבין, מיכל. כן. אם אומרים, אני מתחת לגיל 18, אני קטין. נכון. אני קטין, אבל זה לא אומר שאני לא נושא באחריות פלילית. חד משמעית. כלומר, אם עשיתי משהו מעל גיל 12 שהוא פלילי, אז... עברתי עבירה. לגמרי, ואני... ואת יכולה לשאת בעונש. חד משמעית. והענישה היא כמובן, בהתאם לסעיף העבירה בחוק. כל חוק, כל עבירה והעונש שלה. זה חשוב. כן, זה שקף שהוא מאוד חשוב. כי עכשיו אתם בגיל, בדיוק, אתם פחות או יותר מתחילים להיות כבר בני 12. ואתם, כמו שאמרנו, הופכים להיות בעלי אחריות פלילית. עכשיו תחשבו על זה, שלכל רישום משטרתי ופלילי יש לזה השלכות. אנחנו יכולים להיפגע במקצועות מסוימים. עם מקצועות מסוימים לא ניתן לעסוק אם יש לנו רישום פלילי. אני לא יכול להיות נהג אוטובוס,
לפעמים, אולי אני גם לא יכול להיות מורה, אם אני ממש רוצה. אני, כל עניין הצהל, עניין הצבא, גיוס ליחידות מובחרות או מסווגות בצהל, לא בטוח שיקבלו אותי אם יהיה לי רישום פלילי. וכמובן מקומות עבודה רבים מקבלים לפי חוק מידע מהרישום הפלילי. יש כאלה מקומות עבודה שמבקשים ממך לבוא עם רישום נקי, כי אתה לא יכול לעבוד בכמה מקומות עם, בכל מיני מקומות אם יש לך רישום. הרבה מקומות, נכון? המון מקומות, המון מקומות. אז ככה, כל הזמן נאמר, כי הזכרנו את 105, הזכרנו את הפגיעות, ומה אני אמור לעשות כשאני נפגע. מי בעצם אני, למי אני יכול לפנות? תראו בשקף מולכם, יש לנו כל כך הרבה. יש לנו לפנות לחברים, יש לנו לפנות לבני משפחה בוגרים, להורים שלנו כמובן, יועצת בית ספר, המורים. הרי אנחנו, נכון שעכשיו זה זמן קורונה, ואולי אנחנו לא נמצאים פיזית בבית ספר, אבל המורים והיועצים שלנו הם שם בשבילנו. כמובן, בסופו של דבר, זה מבוגר אחר שאנחנו סומכים עליו. מבוגר, מישהו שבאמת יכול לקחת אחריות על המקרה. ואת יודעת, מלכי, בסופו של דבר, יש את 105. המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת החברתית. אנחנו נמצאים שמה? 24/7. נכון. אז בואי נראה להם. איזה סרטון קצר? כן. יאללה. כמובן, מלכי, אני רק רוצה לציין, לפני שאנחנו רואים, זה סרטון שמראה את המוקד. מופיעה פה מפקדת המוקד, אבל זאת המפקדת הקודמת שלנו. כן, אבל עדיין, היא מסבירה טוב, ואני בטוחה שגם בסרטונים הבאים של הפיקוד החדש, הם יהיו גם טובים. אז בואי נראה. מוקד 105 מטפל בפגיעות ברשת. כל סוגי הפגיעות, פגיעה אזרחית, פגיעה פלילית, מבריונות וביוש ברשת ועד עבירות מין, סחיטה, עבירות של הטרדות ברשת. אנחנו מקבלים היום פניות מפלטפורמות מגוונות, החל באינסטגרם ווואטסאפ, שהן הזירות המשמעותיות ביותר, וכלה בדיסקורד, פורטנייט, קיק, טלונים, כל אפליקציה אנחנו בעצם לומדים, מגלים מחדש מה שצריך, אנחנו בעצם חיים את העולם של הילדים. מוקד 105 מורכב מאנשי מקצוע מתחום הרווחה, מתחום החינוך, מתחום הבריאות, וכמובן משוטרים שעברו הכשרה ייעודית לתפקד בתוך מוקד 105. במידה וילד נפגע מבריונות ברשת, קודם כל ההורה צריך לתת לפגיעה מקום, להכיל את הפגיעה, לברר כמה שיותר פרטים, וכמובן להתקשר למוקד 105 ולקבל סיוע. אז ככה, באמת בהמשך למה שמופיע בסרטון, שאיזה קצר זה לעומת ככה הימים שלנו ומה שקורה במוקד. אבל בואו תבינו קצת יותר איך זה עובד. מה קורה כשמגיע האירוע למוקד? אז כמובן מחייגים 105. 105, פשוט מחייגים. כן, פשוט מחייגים. אנחנו גם נמצאים שם 24/7. תמיד יהיה שם שוטר שיענה לשיחה. וברגע שבעצם השיחה נכנסת, מוקדן מקבל את השיחה. המוקדן הוא שוטר. הוא מבין את מה שקרה, מקבל כמה שיותר פרטים. מאוד חשוב כשמתקשרים אלינו, שיהיה כמה שיותר מידע. אנחנו רוצים בסופו של דבר שיהיה לנו עם מה לעבוד ואיך לעזור. וברגע שהשוטר מקבל את השיחה, מבין את האירוע, ככה קיבל את כל הפרטים, אנחנו מגיעים לשלב שאנחנו מבצעים חשיבה. ככה אנחנו, אני, מלכי, יש איתנו עוד מומחים, אנשי מקצוע, מהחינוך, מהבריאות, מהרווחה, מהפרקליטות, כולם יושבים וחושבים על דרך הפעולה הכי טובה. וכולנו מומחים לפגיעות ברשת. בדיוק. ואנחנו בעצם עושים את החשיבה הכי טובה, איך לעזור לאותו ילד שנפגע, וגם לפעמים לעזור לפוגע. כמובן, כשמדובר בילדים. ואחרי זה, אנחנו כמובן, כשמסיימים את הטיפול, אנחנו סוגרים אירוע, רק אחרי שבידינו, שכולם רוצים. אמר דבר חשוב, מיכל, שבעצם 105 מטפל בילדים ובני נוער שנפגעו ברשת, שנפגעו, וילדים עד גיל 18 או עד סוף כיתה י"ב,
זה בעצם קהל היעד של הילדים שנפגעים. נכון, חשוב מאוד. ככה, דיברנו על כל מיני סוגי פגיעות, ואמרנו, זה לא חייב להיות עבירה פלילית, אבל זה חייב להיות ברשת החברתית. אז באמת מוקד 105 נותן מענה לכל טווח הפגיעות. הבריונות והחרם שדיברנו עליהם, כמה אירועים נכנסים לנו על בריונות וחרם. אמרנו על כל העניין של ההפצת תמונות מביכות וסטיקרים מביכים, כמו שנתנו לכם בסיפור מקרה שקרה מקודם, שדיברנו עליו. והפריצה לחשבון משתמש, כמה אירועים על אינסטגרם שנפרץ ועל טיק טוק שנפרץ ועל הפורטנייט שכולנו לוקחים לנו את המשתמשים, ואמרנו, זאת עבירה, כי אם זה גניבה, כמו במרחב הפיזי. מיכל, אני רגע עוצרת אותך, כי חשוב לי להגיד משהו, האפליקציות הן לא אפליקציות לא טובות. נכון. אנחנו מדברים פה על דברים שקורים באינסטגרם או קורים בוואטסאפ, זה לא כי הוואטסאפ הוא לא טוב או האינסטגרם הוא לא טוב. קודם כל, הילדים והבני נוער נמצאים שם יותר. בוואטסאפ, ילדים בגללכם יותר בוואטסאפ, פחות באינסטגרם, אבל בסופו של דבר, זה לא אפליקציה לא טובה, זה מה אנחנו, בני האדם, הילדים, הבני נוער, המבוגרים, מה אנחנו עושים שם ברשת. זה מה שהופך את זה לטוב או לא טוב, אוקיי? איזה הגדרה יפה, מלכי. זה בדיוק זה. מה אני בוחר לעשות עם האפליקציה הזאת? איך אני משתמש בה? ובאמת זה מתחבר לנו גם לשאר העבירות שאנחנו רואים פה. החשיפה לתכנים לא מותאמי גיל. הרי אם אני אחפש דברים לא טובים ברשת, כנראה שאני אחשף. או אם אני אכנס נגיד לקבוצות וואטסאפ שיש שם כל מיני אנשים שאני לא מכיר, אני יכול להיחשף לתכנים שלא מותאמים לגילי. נכון. כל עניין האיומים וסחיטה, הפוסטים של מצוקה, לצערנו כמה פוסטים אנחנו מקבלים, לא רק מצוקה, גם לפעמים אפילו יותר מזה, כמו הפוסטים של אובדנות, גם בזה אנחנו מטפלים. ועוזרים. ועוזרים, עוזרים הרבה אפילו. ופתיחת פרופיל בשם מישהו אחר. מה כי את יודעת שלפתוח פרופיל במישהו אחר זאת עבירה? עבירה פלילית אפילו? באמת. ואם אני מתחזה, בטח ובטח, הרי אנחנו חושבים שמאחורי מסך אנחנו חסינים ויכולים להיות כל אחד. זהו ש... שלא. והפצת שמועות, וכמובן דיברנו על עניין ההפצת תמונות והמדבקות והסרטונים המביכים, וגם בעלי האופי המיני. אז בואי ניתן להם כמה דברים שככה אנחנו באמת יכולים לסייע. אנחנו יודעים שדיברנו על זה מקודם, על מה שעולה לרשת נשאר שם. אבל במקרים מאוד מאוד ספציפיים, כשזה משהו שהוא נקודתי, אנחנו יכולים לסייע בעשרה תמונות וסרטונים. אבל שוב, זה במידת האפשר, ולצערנו זה לא יהיה מוחלט. כן, זה לא ייעלם. אז פה מתאים המשפט, סוף מעשה במחשבה תחילה. לגמרי. כמובן ייעוץ וסיוע בנוגע לטיפול באירועי פגיעה ברשת. מלכי ציינה ואמרה, יש לנו את המומחים לפגיעות ברשת החברתית, במיוחד במקרים של קטינים. ובשביל זה אפשר להתקשר אלינו למוקד, ותמיד יהיה מי שייתן סיוע. סיוע במצבים שלא ידועה בהם זהות הנפגעים או הפוגעים. מלכי, את יודעת, כשדיברנו בהתחלה והצגתי את עצמי, אז אמרתי שאני מפקדת הבק אופיס של המוקד. וזה בדיוק החלק הזה. כל מה שקשור לעבודה המודיעינית, ככה לזהות את מי עומד מאחורי הפרופיל הפיקטיבי, מי עומד מאחורי הפוסט של האובדנות או המצוקה, וגם לזה אנחנו מגיעים. אנחנו עושים הכל בשביל לזהות את הנפגעים והפוגעים על מנת לעזור להם. כמובן אנחנו נותנים טיפול מותאם באירועים משולבים, גם האזרחי וגם המשטרתי. את יודעת מה ההבדל? האזרחי זה כשאין עבירה פלילית, אמרנו הבריונות והשיימינג, והמשטרתי, כשנכנסת שם עבירה פלילית, אבל היא לעולם תלווה בסיוע האזרחי של המומחים שלנו. סיוע במצבי חירום ומצוקה, דיברנו על זה. כמובן הפניה לגורמי סיוע בבתי הספר והקהילה, בשביל זה יש לנו את המומחים שלנו. יש צורך כמובן. כמובן, כמובן. ומתן מידע בכל מה שקשור לפגיעות ברשת ולאפליקציות. שיר, בואו נשמע איזה שיר נחמד שבעצם מדבר על זה שכולנו נשארים ביחד ומתחברים. דיברנו על זה בהתחלה. איזו תקופה משוגעת, אה? אבל בואו נזכור שגם שכולנו נשארים בבתים ומרוחקים אחד מהשני,
אנחנו בעצם תמיד תמיד ביחד. אז הכנו לכם משהו קטן שאנחנו מקווים שיעלה על הפנים שלכם חיוך גדול. ותזכרו, בסוף הכל יהיה בסדר. חיבוקים חמים, תהנו. משוגעת, אנחנו לקראת סיום. אני רגע רוצה להזכיר לכם על מה דיברנו. התחלנו מזה שאנחנו מתחברים ברשת, שאנחנו עושים המון דברים טובים ברשת, אנחנו נמצאים שם כל הזמן, הרשת פה בשביל להישאר, היא לא הולכת לשום מקום, ואנחנו נהיה שם בתוכה מן הסתם. דיברנו על מצבי פגיעה וסיכון שיכולים להיות ברשת. מיכל הציגה את מוקד 105, דיברה גם על מה זה עבירה פלילית, על גיל אחריות פלילית, מוקד 105, שבעצם מאפשר לכם לפנות לעזרה בכל מה שקשור לפגיעות ברשת. וממש לקראת סיום, כמה טיפים לאיך אנחנו יכולים ליצור לעצמנו, וגם עבור האחרים, מרחב בטוח ומוגן. חשוב מאוד. קודם כל, אנחנו נדבר בשפה תקינה, אנחנו בכבוד, אנחנו לא מקללים אחד את השני ברשת. מותר להביע דעות שונות משלי, ואני אלמד לדעת לקבל אותם. כל עוד הדברים באמת נאמרים בצורה מכובדת. להיכנס לקבוצות רק עם אנשים שאני מכיר, עם חברים שלי שאני מכיר אותם. רצוי מאוד לא להיכנס לקבוצות שנפתחות בקישור. כמה אירועים אנחנו מקבלים במוקד? וואו, המון. אנחנו נכנסים לקבוצות שנפתחות בקישור, הקישור הזה עובר ועובר ועובר, אנחנו לא יודעים מי נמצא שם. באמת, ואז אנשים שנמצאים שם יכולים לחשוף אותנו לתכנים, פוגענים, יכולים לפגוע בנו. אנחנו לא עוברים לדבר בשום מרחב פרטי עם אנשים שאנחנו לא מכירים.
אנחנו בגדול, באמת, לא בגדול, אנחנו מתנהגים ברשת בדיוק כמו שהיינו רוצים שיתנהגו אלינו. בואו נמשיך, יש עוד כמה דברים שחשוב שנעשה, או במקרה הזה לא נעשה, לא נעלה שום תוכן שהוא פוגעני או תוכן מביך. אתם יודעים, כשאתם רוצים לכתוב משהו, לשלוח משהו, תחשבו רגע, תעצרו, תחשבו רגע, מה אמא או אבא שלי היו אומרים על זה? אם אח שלי או אחותי היו מקבלים כזה דבר, מה הייתי אומר על זה? תחשבו לפני שאתם שולחים. בכל מקרה לא שולחים תכנים שהם פוגעניים או מביכים. לא משתפים בסיסמאות אישיות. ממש ממש לא. זה כמו שאני לא נותן את המפתח לבית, המפתח של הבית שלי. אני לא אתן לאף אחד. באותה מידה, אני לא אשתף אנשים אחרים בסיסמאות שלי. במקרה שאני כן נחשף לפגיעה, אני עושה פעולות שהן פעולות אקטיביות. כלומר, אני מדווח באפליקציה, לכל אפליקציה יש אפשרות לדווח, אם זה על פוסט פוגעני, אם זה על חשבון שהוא פוגע. אני מצלם מסך לתיעוד הפגיעה, לפני שאני חוסם את החשבון או את הפרופיל, ולפני שאני חוסם את איש הקשר, אני עושה צילומי מסך לתיעוד הפגיעה, חוסם. אם זה מישהו אחר נפגע, אני מסייע לו, אני מחזק אותו, אני אדווח לקבוצה, אני אדווח למבוגר. אני מזכירה לכם, כשאני פונה לעזרה או כשאני מדווח על משהו למבוגר, זה מעיד על כוח. זה מעיד על זה שהנה יש בעיה ואני יודע להתמודד איתה. תודה, זה טיפ מאוד חשוב, מלכי. מאוד מאוד חשוב. גם עניין התיעוד הפגיעה, כי כשמתקשרים אלינו, אנחנו צריכים לעבוד עם משהו. זה מאוד מאוד חשוב, ואהבתי מאוד את מה שאת אומרת על הדיווח. חשוב. באמת, שוב אני חוזרת על זה. אני מתנהג ברשת כמו שאני רוצה שיתנהגו אליי. ובאמת הדבר האחרון שאנחנו רוצים, אם בכל זאת מישהו שיתף אותי בתוכן פוגעני, ואתם זוכרים גם שמיכל אמרה קודם, שאם אני נמצא בקבוצה ויש שם איזושהי, מתרחשת שם איזושהי עבירה או משתפים בתוכן שהוא פוגעני, אני שותף לעבירה. אז מה אני עושה? אני לא עושה לייק, אני בטח לא משתף, אני יוצא מהקבוצה. כי אני לא רוצה לקחת אחריות על משהו שמישהו אחר עושה ופוגע, אוקיי? אני יכול, אם אני מרגיש בנוח, אני יכול להגיד למי ששלח שזה פרסום פוגע, שאולי זו עבירה, שיפסיק לפרסם. כמובן, לא להעביר הלאה, זה לא לשתף. לדווח, לדווח, לדווח להורים, למורים, למבוגר אחר שאני סומך עליו, כמובן ל-105. כמו שאמרנו גם קודם, לצלם מסך ולמחוק מהטלפון שלי. למה זה חשוב למחוק, מיכל? כדי שלא להיות שותף לעבירה. הכי חשוב. נכון מאוד. לסיום, אנחנו רוצים שבהמשך למשדר שלנו, אתם תדונו בכיתה בשני דברים. אחד, מה לקחתם מהמפגש הזה? ודבר שני, משהו שאני הולך ליישם אותו מרגע זה. אוקיי? דבר אחד. שמרגע זה אני אומר לעצמי, אותו אני עושה, אותו אני לא עושה, אוקיי? מלכי, אני רוצה להגיד לך תודה. אני חושבת שממש החכמתי מהשיעור הזה. אפילו שאנחנו עובדות כבר הרבה זמן ביחד. המון זמן ביחד, ותמיד בדיבור המשותף הזה אנחנו לומדות עוד קצת. נכון, נכון. מקווים שגם אתם, מקוות שלמדתם. תודה לכם. תודה. שימו לב שיש פה באמת דרכים לקבל עוד מידע על 105. האתר. דף הפייסבוק, אינסטגרם וערוץ היוטיוב שלנו. תודה רבה שהייתם. תודה רבה ותהיו זהירים ברשת.